וואלה, תהרגו אותי, אבל חסר פה פתק. זהות. זה מצולם עכשיו, כן? אין בעיה. זין. יכול להיות שמשהו מחסר את זה? גם חסר משהו? חסר זהות. הנה, יצא לי. לא, זה כמו בן שלי. אולי שלי? זה לא יודע. ברור, אני בדקתי את כל זה. אני סומה. וואלה, את האמת, אני ראיתי בפייסבוק שזה קורה במקומות אחרים, לא הייתי מאמין שזה אמיתי. אין בעיה, אבל זה חתיכת כאילו סיפור מה שקורה פה.